איך מממשים את הכספים שנמצאים בחשבון הבנק של המנוח? שימו לב, כדי לפנות לבנק ולקבל את הכספים שהוריש אבא או אמא או כל מוריש אחר, צריכים שיתוף פעולה של כל היורשים שקיבלו את הכספים. כלומר, אם אתם 3 אחים ואחד מכם פנה לבנק ושני האחים האחרים מסרבים לשתף פעולה או רק אחד מהם מסרב לשתף פעולה, הבנק לא ישחרר לכם את הכספים למרות שזה מגיע לכם בצו ירושה או בצו קיום צוואה. כדי לגרום לבנק לשחרר לכם את הכסף הזה, הבנק עומד על כך שכל היורשים יבואו לחתום, ובהיעדר חתימה של כל היורשים צריכים לפנות בהליך משפטי לבית משפט בצו עשה שיורה ליורשים לבוא לחתום, או לחילופין שיורה לבנק לשחרר את הכסף בהתאם לצו. הבנק רוצה לשמור על עצמו, הוא לא יודע אם הוגשה התנגדות, האם תוגש התנגדות לאחר מכן, והוא ימצא שהוא צריך להחזיר כספים כי הוא לא נהג במשנה זהירות. אם יש לכם עוד שאלות בעניין, אנחנו באתר ירושה צודקת נשמח לתת לכם ייעוץ והכוונה.